אם אתה שואל אותי, זה בחירת שורש. חודש טוב. יש סיבה מפני מה המגילה נקראת על שם אסתר, ולא בשמות אחרים, כי באמת יש פה, חוץ ממסירות נפש, זו תכונת פלא אצל אסתר, שהיא התכונה שנותנת את הטעם של כל המגילה כולה. אני אתן דוגמה ממה שאנחנו מכירים מאסתר, ואחר כך לראות איפה זה מתבטא בכל המגילה כולה, והוא בעצם תכונה בסיסית של נשים. לכן המגילה נקראת השם אסתר. מהי התכונה? התכונה זה היכולת לעשות את הדבר לפני שהוא מוחלט. הדוגמה המפורסמת כמובן זה בתלבש אסתר מלכות. אסתר לא יודעת שהיא מלכה, זאת אומרת, היא יודעת שהיא מלכה בפועל, אבל בפועל היא לא מתנהגת כמלכה. היא לא מחכה שאחשוורוש יזמין אותה ויושיט את שרביט המלוכה. היא יוצרת את המציאות, היא זאת שלובשת את, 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 את המלכות, לא את בגדי המלכות כמובן, זה המלכות, בגדי המלכות לבשה משנת שבע למלכותו, את המלכות. היא תופסת שרבית מלוכה בידה, רוחני, ואחר כך היא גם מקבלת השרבית הפיזי, נכון? זאת אומרת, יש פה תהליך שנעשה לפני שהוא נעשה. זאת אומרת, היא עושה אותו, וזה מאלץ את המציאות לעשות את, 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 את להתנהל לפי הכיוון שלה. עד כאן סגור, נכון? אז למעשה כל פורים זה ככה. איך כתוב על פורים? כתוב במגילה שמרדכי ואסתר כותבים להם את אשר החלו לעשות. פורים נקבע על ידי מרדכי ואסתר או נקבע על ידי הציבור? נקבע על ידי הציבור. הציבור נהג פורים, ותכתוב אסתר את כל תוקף, את כל אשר החלו, כבר החלו לעשות, והם כבר, והיא כותבת. זאת אומרת, זה מתחיל בהתארות הדלטטה. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם. מה קודם? קיימו. קודם המעשה, נכון? אחר כך נרשם בספר. עוד דוגמאות? זה גם בקליפה ככה. גם בקליפה כתוב, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בנבדת האגגי, והינשאו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים לאמן, למה? כי כן ציווה לו המלך. אם אני הייתי כותב את הפסוק, הייתי כותב אחרת. ויצב המלך אחשוורוש, את כל עמו לאמור, השתחוו לאמן, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים לאמן. אבל בפועל איך זה קורה? הפוך, נכון? או למשל, המן רוצה להתלות את מרדכי. הוא קודם מבקש רשות, הוא קודם עושה עץ. מה? קודם עושה עץ. הוא קודם עושה עץ, אחר כך הוא בא לבקש רשות. רגע, חביבי, אתה, מה זה פה? אתה לא מפר פקודות, אתה. מה זה, אתה נער גבוה? כאילו, מה? מה הסיפור בדיוק? אתה עושה ואתה מאלץ את המציאות, את המלך שיעשה כמו שאתה רוצה? או איך אומרת אסתר למלך אחשוורוש? אני מבקש ממך טובה, בוא אל המשתה, מה ההמשך? אשר עשיתי לו. מה זאת אומרת? היא כבר בשלה, היא תגנה את השניצלים, הכינה את ה... כן? היא אומרת לו, אני מזמינה אותך למשתה. אבל אין לך כבר, אין לך באמת שום אפשרות, כי כבר עשיתי את המשתה. נכון? היא מבקשת על דבר שכבר נעשה. נכון? שמנו לב? כן. ברור? כן. מה זה כל הסיפור הזה? קודם כל, רואים שזה, את זה לעומת זה עשה אלוקים. כאילו, המן והחשברוש, הקדושה והתאומה פה, זה ממש, זה לעומת זה. הם מבינים את הכוח הנדרש, ועם אלה הוא נעשה. אגב, זה כל הסיפור של נס פורים, זה הנס. אני אספר לכם איזה סיפור לא נעים, אבל מה לעשות, אמיתי. יום אחד היה לי ויכוח עם אשתי. שאלתי אותה, לא שאלתי אותה, אמרתי לה בפסקנות כאותי החלטית,
שהפסוק לא יודעים את הרב השמחה והסון ניכר, נכתב אחרי הנס. היא אומרת לי, טעות לפני. אני אומר לה, טובה. אני קורא את המגילה כל שנה, לפחות 4 פעמים. פעם בכנסת, פעם בשבילך, גם בבוקר, גם בערב. אני מכיר את המגילה בעל פה, אני יכול לכתוב אותה אפילו בעל פה. היא אמרת לי, לא, זה כתוב לפני. אני אומר לה, אני אפתח ספר כדי לראות לך שאת טועה, כן? פתחתי ספר והתברר ש... אני טועה. אבל זה בבית פלא. איך ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר לפני הנס? תרשו לי רק רגע לגשת לפרטים, בסדר? בפרטים, מה היה הסיכוי של היהודים לנצח את אויביהם בי"ג אדר, שזה יום המלחמה? הרי כמו שאתם יודעות, כולכם לא בוטלה הגזירה של המן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ושללם לבוז, לא בוטלה. מה שאסתר הצליחה להשיג בכ"ג סיוון, זה רשות ליהודים להחזיר, להיקהל ולעמוד לנפשם. זאת אומרת, יש לכם, לפני כן לא הייתה לכם רשות להתגונן, עכשיו יש לכם רשות להתגונן. נו, כמה אחוז היהודים בעולם? כמה? כמה? 0.25. 0.25, נגיד, בסדר? נגיד, זה היום. אז היה פחות לפי דעתי. למה? כי אז מדובר 70 שנה אחרי חורבן הבית הראשון, זאת אומרת, אחרי שנבוכדנצר היה יותר גרוע מהיטלר. הוא ונבוזרדן לא נשאר, נגיד, 0.25% יהודים. זאת אומרת, כל יהודי כמה יש גויים? 400, נכון? ככה זה במתמטיקה? 0.25%, על כל אחד יש לך 400. באחוז יש לך כל אחד 100, 0.25%, 400. יש לך 400 גויים על כל יהודי, שכל גוי יודע שאם הוא הורג את היהודי, הוא מקבל את הבית שלו, את הרכוש שלו, את הכסף שלו, את הזהב שלו, את ה... לא יודע מה, את השדה, את, ה... את שורו וחמורו. מה הסיכוי של יהודים בכלל לנצח? 0. נכון? היו צריכים לגשת ליום המלחמה בדיכאון הכי גדול שבעולם. בכי, צום, מספד, שק ואפר יוצא לרבים. זה היה או לא היה? זה היה רק ביום הגזרה. זאת אומרת, בפסח הייתה הגזרה, אז שק ואפר יוצא לרבים, אבל ביום המלחמה שהיה אמור להיות את ג' אדר שנה אחר כך, כן? הם באים ל... ליום הקרב, איך הם באים? שפופים כפופים או אריות? איך הם באים? אורה ושמחה וששון ויקר, ככה הם באים. הם באים לקרב כאילו כבר ניצחנו. זה מזכיר לכם משהו? זה כל המגילה. אתה יוצר את המגילה לפני שנכתבת. לפני הניצחון הם כבר חוגגים את הניצחון. לפני שקיבלת שרבית, היא כבר לובשת מלכות. יוצרים את המציאות. כן או לא? כן. ברור או לא? כן. זה ממש פלא, נכון? זאת אומרת, מה קרה לגויים? כשהיהודים באים כמו עם כלבי יקום וחרי התנסה, איך הגויים מגיעים, מגיבים? נפל פחדם על כל העמים. כולם רועדים, וואי. יש מלחמה ביוד ג' אדר, מי יודע מה היהודים יעשו לנו, וואו, האלה, האריות האלה. חביבי, תסתכל על המספרים, מה אתה מפחד? אתה עושה אפצ'י והם נופלים. לא? אבל אם היהודים תארו לעצמכם, בסרט הכי גרוע, היו מגיעים ליום הקרב, כל אחד נכנס לתוך בונקר, עושה ביטוח חיים, רועד, מתפלל, צם, איך היה קורה? מה הגויים היה קורה להם? הגויים היו בהם, וואלה, משחק מחור שלנו. בסדר. ניתן ליהודי לומר שמה ישראל לפני ששוחטים אותו. זה מה שהיה קורה. זאת אומרת, התהליך הוא תהליך של התארות הדלטטה. מאוד מזכיר את יציאת מצרים.
עם התופים, הוא פורסם, נכון? עם המראות הצובעות, נכון? שזה מין תכונה שהיא צופה פני עתיד. זו התכונה, תכונה של בנות צלופחד, שהן במדבר, והן כבר סורגות את הווילונות לבית שיהיה לנו שם עם הנוף לכיוון הכנרת, עם הבית לכיוון, עם הנוף לכיוון הירדן. כן, תנה לנו נחלה בארץ ישראל, כשהגברים עוד עסוקים בחצילים, בקישויים, בבצלים ובשומים, הן כבר עם עיניים נשואות קדימה. זו תכונה נשית. להסתכל קדימה ולראות את הדברים איך שהם בתכונה. יש לזה הרבה דוגמאות, אני לא ככה אעריך עכשיו, ולכן המגילה נקראת על שם אסתר. כי היא זאת שבהתחלה היא שבויה אין מה לעשות, כן? אבל ברגע שהיא נזכרת, רגע, סליחה, מה פה קורה? אני פה בת של שאול, אני גזע מלוכה. לא מתאים לי גלות הנפש, גלות הדעת, לא מתאים לי השפלות הזאת. ואז כשהיא מתהפכת, אף אחד לא עומד לפניה, איש לא עומד לפניהם. לא המן, לא אחשוורוש, כולנו מכירים את הגמרא המפורסמת, שאני, כשלמדתי אותה בצעירותי, קצת תמתי עליה. אחר כך, מה זה התלבש לי פיקס? כתוב שבסעודה של היום השני, אסתר אומרת, איש צר ואויב, המן הרע הזה, נכון? חכמים אמרו, למה לא אמרה? אמרו לה, מי עוזב ואיזו השם? המן. מה זה ההקדמה? איש צר ואויב, המן הרע הזה. חכמים אמרו, היא רצה לומר לו, אתה איש צר ואויב. בא מלאך תרגי. אז היא מזיז לה את היד לכיוון המן. היא ככה הולכת עם יד על אחשוורוש, דוחפת את היד על המן. אני אצלי, מה? אגזמת, אסתר, חלס. כאילו מה, את... לא! שם היא הייתה. היא כבר לבשה מלכות. בנפש שנקח היה, רק היא אומרת, עוד לא הגיע הזמן. אנחנו עוד לא בירושלים, אנחנו בשושן. אז היא מזיזה את היד לכיוון המן. אבל אחשוורוש הרגיש את האנרגיות. כן? לא, לא כתוב בגמרא אנרגיות, אבל... אבל כן כתוב בגמרא שהיא כיוונה על אחשוורוש, ובא המלאך וזיז את היד על המן. אנחנו מבינים, אבל עכשיו יותר קל להבין את תנועת הנפש. זאת תנועת הנפש שלה. מתנועת הנפש לא נוצרת מציאות. אז אם אנחנו שואלים את עצמנו איך מביאים את המשיח, מה התשובה? מה? יוצרים מציח, יוצרים את המציאות. בהתערות הדלטטה. מכינים כבר את התופים. מכינים כבר את המורות הצוות. מכינים את הנפש לחיות במציאות של מלכות. אז ישות שלכם את השרבית. אבל אם נבוא למלך סמרטוטים, הגיש לנו אותם אגב. צריך להחליט מה אתה רוצה שיגישו לך, את המגב או את השרבית. איך שתתלבש בנפש, זה מה שתקבל. מי שמסבונן, כל ההיסטוריה שלנו היא כזאת. אז אנחנו נדרשים לשמוח באדר לפני הפורים, לא אחרי הפורים. כי זה כל הסיפור. אם אתה רוצה לשמח בפורים, תשמח לפני, יבוא לך פורים. תבוא לפורים רפוי, יהיה לך פורים, ברור, כן? לפני שבא הפורים כבר מרבים בשמחה, ואז אתה יוצר את פורים. כי כל פורים זה התערות הדלטטה. יש לזה המון מקורות למה שאמרתי לכם, אבל... זה מקורות בגמרא, בחז"ל, באינסוף מקומות. אפשר לכתוב על זה ספר אפילו. אם תקחו את זה כפרויקט, אפשר לכתוב על זה ספר, כמה מקורות יש בחז"ל על היסוד הזה, אבל החוכמה היא לא לכתוב ספר.
החוכמה היא לחיות את המציאות הזאת. לחיות את המציאות הגאולתית היום. קמים בזילוק מהמיטה, כמו לביאה. כן, קמים בזינוק, כל היום באורות, כולנו כאיש אחד בלב אחד, כל האולפנה הם החיות שלך, פשוט, מה זאת אומרת, התפילה שלך היא לכלל ישראל, את רואה בחוש את המקדש כבר מול העיניים, כמו שראה אותו רבי עקיבא, את רואה את הכל איכשהו, את רואה בכל אחד את הרב אליהו עליו השלום, כשהיה רואה ילדים, היה מתייחס אליהם כמו למבוגרים. גם אנחנו כשאנו פספוסים, כך הוא התייחס אלינו. כמו למבוגרים. אז מה זה מצמיח בך? אתה מבוגר? הוא לא מתייחס אליך כמו אל ילד. הוא מתייחס לילדים כמו אל מה שהם עתידים להיות. אז זה מצמיח בתוכם את הטוב. אני מסתכל על כל אדם ככה. לפעמים אנחנו היינו חושבים שאבא קצת נאיבי. לא. זה שיטה. אגב, זה השיטה זה התכונה שאליה נדרש משה לגאול את ישראל. כשהוא בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, אין לו יאמינו לי. אמר לו, לקדוש ברוך הוא, אסור לומר משפט כזה. מה, אתה מצלם לי מצב שהם במתת? אני יודע. אתה צריך להוציא מתוכם את קריאת ים סוף, את שירת הים, את נעשה, אתה צריך להוציא מתוכם את נעשה ונשמע, את השם ימלוך לעולם ועד. שזה מה שמעשת אותך מנהיג, שתגיד לי המצב בטטה? זה לא יכול, זה לשון הרע שגומר את ישראל. אנחנו צריכים לזהות את נקודת הטוב שבכל אחד, שבתוכך קודם כל, את הנשמה התאורה, הכי תאורה שבעולם שיש בתוכך, ולרקוד איתה כל היום, ולראות את זה בסביבה שלך, ולהצמיח את זה, כמו גנן. להצמיח את הכישרון הפלאי שיש פה בכל אחת. אבל יכול להיות שיש יהודי אחד, יש ממש פערים, יכול להיות שיש יהודי אחד, כל החיים שלו הוא חי בבית המקדש, והוא כבר בראש של גאולה, ויהודי אחר שהוא בתוך כל ההבל של העולם הזה, והוא רחוק מאוד. אז החוכמה היא לקחת יהודי שבתוך ההבל של העולם הזה, שנמצא בממתת שערי תומה, ולהוציא מתוכו את המאמינים בני מאמינים, ועושים את זה. אני אתמול בערב הייתי בגישה של גרעיני גושדן. גרעיני גושדן זה הגרעינים שעוסקים במקום הכי נחמד בישראל, תל אביב וסביבותיה. והיה שם איזה, במקרה עבר, שבמקרה הגיע שם איזה אחד שסיפר על עצמו שהוא גדל הכי חילוני שבעולם, ואיך הערת פנים פה ומילה טובה שם, ורק אור, איך הצמיח בתוכו את העוז ואת העוצמה, והוא גביר גדול, אז הוא תורם לחצי עולם. מהמקום הרוחני, כשמישהו רק יאיר לו פנים, והדליק לו את הנשמה, וכל הכישרונות שלו פתאום מופנים אל הקודש, במקום שהם מופנים אל החול. וככה זה באמת הדבר הכי משמעותי, שאנחנו רק מאירים, רק אמורים להאיר, כמו משה רבנו, כל אחד, כתוב בגמרא, כל אחד הוא בחינת משה. כל אחד פני חמה. כל אחד אמור להאיר את האור, ואז האור צומח. יש מאמר, אני אשלח את זה לרבנית אושרה, תעביר את זה לכולכם, יהיה לכם איזה מבחן. הרבי מחבד כותב, דבר פלא, פלא חייבים לזכור אותו כי הוא פלאי. הוא אומר על משיח, כתוב ש יש לה בנפש כמה כוחות, נכון? נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. ומשיח, התכונה שלו שהפנים של הפנים של הנשמה אצלו מאיר. היחידה שבנפש מאירה. ומתי היא מאירה? בראש חודש כמובן. כן? והתכונה הזאת היא לא מאירה רק בתוכו. יחידה, זאת אומרת, זה הופך את כולם יחידה, איש אחד בלב אחד, נכון? אז היא מהירה בנפש של כולם. זאת אומרת, כשמשיח מגיע, כל אחד מאיר לו היחידה שלו שבנפש. זאת משיח לתכונה
לאומית, אולי אפילו עולמית. זה תכונת משיח. מי שמתבונן זה הכי פשט, נכון? מובן. זאת אומרת, זה שמשה רבנו יהיה משה רבנו על הכיפק, זה לא הביא גאולה. זה שאורו של משה רבנו נותן עוז לכל עם ישראל לצאת ממצרים ולקרוא, זה מה שזה מביא גאולה. נכון? פשוט, נכון? זאת אומרת, שמשיח הוא מצליח להאיר את כל עם ישראל, לתת לכולם אמונה, לפרוס את כל המחסומים ולצלוח את המדבר ולהגיע לארץ ולהתגבר גם על הפחד הפנימי מהענקים. פשוט שזה משהו, נכון? כן או לא? כן או לא? כן או לא? כן. זה גם משיח. הוא מצליח להפיח את האור שלו בכולם. זאת אומרת, האור שלו מאיר בכל נשמה. אחרת זה לא משיח, אחרת זה צדיק בפרווה. זה ברור או לא ברור? אז הוא אומר שאנחנו בדור שבו האור של המשיח כבר מאיר בכולנו. ותפקידנו להיות אלה שמאירים את זה בתוכנו ובכולם. וזה מאיר בעיקר בראש חודש, ובראש חודש זה היום שבו כל הכוח הזה מתחדש. אז אני יוצא לכולכם, שתהיו כולכם משיח. בהצלחה.